לעולם. היי. היי, בוקר טוב, אברי. אני רוצה רגע, אם אפשר להתחבר שנייה לדברים שגם אתה וגם דניאל אמרתם, אבל מפרספקטיבה ככה של מישהי שנמצאת שנייה בחול, בנימה טיפה אישית, אני לא יודעת אם זה משהו שינחם ככה אנשים בבוקר, אבל אני רוצה להגיד לכם שגם ביום הכי רע של ישראל, ואתמול היה חתיכת יום רע, רע מאוד, אני עדיין מוצאת את עצמי כישראלית בחול שואבת המון המון כוח מישראל, כי בסופו של דבר אני מרגישה שהמצפן אצל הרוב הכמעט מוחלט של האנשים בישראל, יהודים וערבים, עדיין מכוון לצפון, מצפן המוסר, אני מתכוונת. זה לא משהו שאני יכולה להשליך כל כך בקלות כשאני מסתכלת ספציפית לתוך אמריקה. אני יכולה לתת לכם דוגמה רגע. אתה לא יכול לדמיין, למשל, כלי תקשורת ישראלי שהיה הולך אתמול לזירות כמו בבת ים או בלוד ומסקר את זה בתור peaceful protest, נכון? אתה לא יכול לדמיין פוליטיקאים בישראל שהיו תורמים לקרנות לשחרור בערבות של פושעים. כלומר, כאן במשך חודשים אנשים, כן, חברים, תיארו לי שאלימות זה כלי לגיטימי למחאה אם מרגישים כקורבן. אז תשמרו על המצפן הזה בארץ, זה המסר שלי לבוקר. כן, כי האמת היא שאתמול הפרעות בבת ים נראו לרגע כמו הפרעות והביזה באמריקה של לפני שנה. זה לגמרי, לגמרי הזכיר את זה, ואני, אתה יודע, ומצד אחד, כאילו כל הכבוד לתקשורת הישראלית, ואף אחד שלא ניצל את המצב בציניות הזאת שראינו כאן במשך חודשים ארוכים. מילה על התקשורת האמריקאית ואיך שהיא מסתכלת באמת על מה שקורה בישראל. אני לגמרי מבינה לפעמים את התסכול. הנושא פה כן תופס כותרות מן הסתם, אבל זה לא ברמה, לדעתי, עדיין, כמו שהתעסקו בזה ב-2014, בזמן המלחמה. יצא לי פה ביממה האחרונה גם להתראיין לכלי תקשורת אמריקאי. שני דברים שהם כל הזמן שואלים זה, קודם כל, איך זה התחיל? כלומר, הם עדיין מנסים ככה להבין איך דברים יידרדרו כל כך מהר, ומה באמת התחיל את זה, כי הם שומעים כל נרטיבים, המילה שאתה כל כך שונא. כן. הדבר השני שהם שואלים זה, מתי כבר אפשר לקרוא לזה מלחמה? אנחנו יכולים כבר להתייחס לזה כמלחמה, כן או לא? כל כלי תקשורת, כמובן, עם הנטייה הפוליטית שלו, מן הסתם בפוקס ניוז, אז ישראל מקבלת תמיכה הרבה יותר, כלומר, בלתי מתפשרת, אנשי ממשל טראמפ לשעבר, ניקי היילי מתראיינת שם, בין היתר. ברשתות תקשורת אחרות, כמובן שהם שמים גם הרבה מאוד דגש על מה שקורה בעזה. כל הזמן ככה, אתם יודעים, תוהים גם לגבי הסיוע האמריקאי הצבאי לישראל, אבל זה באמת ברשתות שהרבה יותר נוטות שמאלה, שכל הזמן ככה מהדדות את התפיסה הפרוגרסיבית הזאת של מלחמת מעמדות עולמית בין מדכאים ומדוכאים, ונחשו לאיזה קטגוריה ישראל נופלת. איך התמונות האלה של בתי הקומות נופלים אל מותם מהודהדות? כמובן שזה שוב מציט את הדיון מחדש של ה-disproportionate use of force, כלומר שישראל משתמשת בכוח יתר על המידה. אגב, זה מביא אותנו גם בהקשר לדברים שביידן שוחח עם נתניהו ביממה האחרונה. סוף סוף הגיעה שיחת הטלפון המיוחלת הזו, וביידן בעצם שוב עומד על זכותה של ישראל להגן על עצמה, והוא כמובן שהוא אומר שם גם שהוא מקווה שהדברים יסתיימו במוקדם ולא במאוחר, אבל האמירה הזאת של ביידן מעוררת ככה, אני אגיד, זעם משני הקצוות של המפה הפוליטית פה. אם זה חברת הקונגרס אלכסנדריה אוקסיו קורטז, שאומרת שהאמירה של הנשיא ביידן מתעלמת, כלומר, ממעשים נגד זכויות אדם של ישראל כביכול, הוא אומרת, חד משמעית, הצייצה, ביידן בוחר בצד של הכיבוש כשהוא מדבר כך, שהוא מתמקד רק בחמאס. היא לא היחידה במפלגה הדמוקרטית שחושבת ככה. יש עוד, כמובן, אבל יש גם אנשים שתומכים באופן בלתי מתפשר בישראל, וגם, למשל, מקבלים על זה ככה בראש מציבור המצביעים הפוטנציאלי שלהם. אדם כמו אנדרו יאנג, שמועמד לראשות העיר בניו יורק, הוא צייץ חד משמעית לטובת ישראל, וביממה האחרונה הוא נאלץ ככה לשנות את לסגנן את הציוץ שלו באופן שהשתמע ככה, אתם יודעים, לשני הצדדים. מצד שני, יש לך את הרפובליקנים שלא מרוצים מהתגובה של הבית הלבן, שמבחינתם הטלפון לנתניהו הגיע מאוחר מדי, ושהוא לא ממש מספק. כלומר, אנשי ממשל טראמפ לשעבר, אם זה מייק פומפאו, ניקי היילי, כל הזמן מדגישים את העובדה שתחת טראמפ ההידרדרות הזו אולי לא הייתה קורית, כי העמידה הבלתי מתפשרת והאיתנה של ארצות הברית לצד ישראל גם הכתיבה בעצם תנאים של יציבות במזרח התיכון. זה בעצם הנקודה שהם ממשיכים לעלות, ושזה שביידן בעצם, ממשל ביידן, משנה מדיניות של ממשל טראמפ באופן שפועל לטובת האויבים של ישראל, אם זה איראן וגרורותיה, חמאס וחיזבאללה, בעצם בין היתר תורם לחוסר היציבות הזה.
תודה רבה בינתיים, להתראות טל היינריך, לכי לישון אולי, רוצה להגיד לכם משהו.